עושים לנו פורים, צוחקים על האנשים המסכנים האלה, רק מבטיחים מפתחות, ואף אחד לא מקיים. בעיניי, הם שווים רק את הפתק הזה. כבר על הבוקר היה ברור שלצד הפתקים עם האותיות, יש נייר פופולרי חדש. בחירות בבית המחוי, אנשים שזה חדר האוכל שלהם כל יום, מחפשים דרך למחות על כך שנמאס להם מהבטחות. אני כבר הספקתי לחלק, אני לא מגזים, זה כבר השני. ויש בזה המון מטרים. נה, בחירות, כן. צ'יק צ'אק, ניסים ונמלאות, שהם עולים, הם לא מקיימים שום הבטחה. בבליך את ראית ריקודים, שמחה, אהבה, פה את רואה צעקות, תסכולים, עצב. אנשים יש להם את המלחמה היומיומית. אבל הם בתמחוי, עשו כבר כל מדינת ישראל בתמחוי. שילכו, יחפשו את החברים שלהם. אם רק מדינה כזו שילכו לחפש, כבר לא מאמינים לאף אחד. כאן, בניגוד לבליך, מצעד הפוליטיקאים היה די קצר. יעקב אדרי מקדימה, משה כחלון מהליכוד. אגב, אמיר פרץ היה באזור חיפה. לא קפץ. מבקשת עזרה. אם זה באוכל, אם זה בבדיקות, אם זה אוכל וזה, אני מפתיע לך, הנה שמעון פה. מאות מצביעים ומעט מאוד חברי כנסת שאיזו לבוא. אלה התוצאות, יש אמרו הצפויות מראש, בבליך של הרעבים. סך הכל מצביעים כשרים, 961. פתק לבן, 482. כן, 124. מחל, 111. אמת, 85. הפתק הלבן ניצח כאן ביום הבחירות, באי בית התמחוי כנראה לא הסתערו על הקלפיות. הסתערות נראה, כמו כל שנה, למסעית שתביא מנות לפסח. אוכל, הם אומרים, צריך להביא הביתה. פתק בקלפי לא יעשה אותנו שבעים. זה ברור, ואמרנו שהעבודה לא שלחה נציג לשם, הדובר של אמיר פרץ. הביאו בעיקר בפתק לבן, מיכל וסמן. מבטיחים מבטחות, ובעיניי זה מה שהם שווים. שבועיים לפני הבחירות והפוליטיקאים מוכנים לעשות הכל. גם אם מדובר בספיגת ביקורת קשה וצעקות בבית תמחוי, שבו בפעם הראשונה הוצבה היום קלפי של בחירות דמי. אני אם לשלושה ילדים שעשו צבא שיבורים, ואחרון סיים השבוע. אני רוצה לשאול לך שאלה הכי פשוטה, עם 1,800 אתה יכול להיות. איפה אתה צלם? חשמל? מים? שכר דירה? ארנונה? אני מקבל דקה. אני מאוד מקווה. זה אחד הדברים שלך. ועוד זה מדבר זה בה. משה כחלון, ליכוד, בוחן היטב את הסביבה לפני שהוא מתחיל את הביקור בבית התמחוי. הוא מוודא שהפוליטיקאי שבא לפניו עזב את השטח. זה התיאטרון שאף שחקן בארץ לא יכול לשחק תפקיד כזה. וגם הפוליטיקאים וגם מי שמתכוון להיות מה שמתכוון להיות, משחק משחק, כל הצגה, כל תיאטרון. אבל זה לא תיאטרון, זאת מציאות. של יותר ממיליון וחצי בני אדם בישראל שחיים מתחת לקו העוני. כמה עולה כזה מכשיר כמו שאצלך? כמעט 5,000 שקל. ואני יש לי שתי מכשירי שמיע, הנה אני אראה לך, אבל אני הולכת רק עם אחד, למה שאין לי את האפשרות גם לשלם בטריות לקנות. הקדנציה הזאת, אנחנו נלך לקראת פתרונות לאוכלוסייה הזאת. המצב הזה לא יכול להימשך. כל הכבוד לך, אתה בסך הכל נותן אקמול לסרטן. למה יש עניים? למה יש עניים? מה קרה אז? השיטה הקפיטליסטית דרסה. צריך להחזיר את הסוציאליזם, בהחלט. גם עלי ירוק ניסו את מזלם בבחירות באותו בית תמחוי. המדינה תוכל לחלק לעניים אם יהיה לה יותר, כך הסבירו נציגי הרשימה לסועדים, אבל כדי שיהיה יותר צריך להתיר שימוש חופשי בסמים קלים, לא כולם השתכנעו. אם היית הבן שלי הייתי מגרשת אותך מזמן. למה לגרש אותי? מה? ככה, כי אתה הורס את החיים של הצעירים נגדך. מה בחרת? בחרתי ש"ס, מי שרוצה שיקז. והתוצאות, מתוך 961 המצביעים מבאי בית התמחוי באזור חיפה, מחצית הניחו פתק לבן או נייר טואלט. והנה עוד כמה תוצאות, 124 קולות לקדימה, 111 לליכוד ו85 קולות למפלגת העבודה. אני מאוד מקווה ורוצה להאמין שיהיה טוב פעם, כי בלי התקוות שאנחנו מקווים לא נוכל להמשיך לחיות. וזה קורה אצלנו בחיפה רק 60 שנה אחרי השואה,